מקבלים את השבת. כתבה ריקי זקן. יום שישי מיוחד בגן, הילדים לובשים לבן, מחכים לבן ולבת שהיום יהיו אבא ואמא של שבת. אמא נכנסת בשירה, מטפחת מטופחת סביב שערה. אבא מגיע מתרגש, כיפה על ראשו חובש. אמא ואבא את השולחן עורכים וכל הילדים עוזרים. מפה לבנה פרוסה את שולחן השבת מכסה, שתי חלות מתוקות וכוס יין גבוהה ומיוחדת. אמא שבת מול שני נרות עומדת ומברכת את השבת היא מקבלת. אבא שבת מוזג כוס יין קדושה, מברך את השבת, כולם תואמים מן היין מעט. מזמינים את השבת בשיר ושמחה, מקבלים את השבת בשלום ובברכה.